נכון, אוקיי, בואו נתחיל, בואו נהיה יותר טוב. טוב, שמעון, אתה מוכן? בהחלט, צהריים טובים, או אחר צהריים טובים. אחר צהריים טובים לכולנו. טוב, אז אחר צהריים טובים למפגשו החמישי של המיני קורס הזה שלנו, שעסק בנושא ספרות, והיום יעסוק מעט יותר בפילוסופיה. ולכן אנחנו מארחים, בחרנו לארח היום את דוקטור שמעון אזולאי. ודוקטור שמעון אזולאי, שאתם יכולים לראות מכל הכיוונים, הוא פילוסוף ואיש חינוך שאת עבודת הדוקטורט שלו מקדיש לשאלת משמעות החיים. את כל תאריו, כל הלימודים האקדמיים שהוא ביצע באוניברסיטה העברית בירושלים, ובמקביל עסק בפיתוח של תוכניות פדגוגיות וחינוכיות במכון ברנקו וייס. הוא עושה בשורה של מאמרים בנושאים האלה של חינוך ופילוסופיה, וספר שלו הוא קרא קץ האושר, פילוסופיה ומשמעות החיים. בשנים האחרונות, בפרט תקן אותי אם אני טועה, אתה עוסק הרבה בנושא של פילוסופיה של השואה, כשבעיניך, האירוע הזה הוא האירוע המשמעותי ביותר שהיה אי פעם בתולדות האנושות, ולכן אתה חש מחויבות לחקור, לבדוק את ההשפעה שלו על שאלות חיים מהותיות, כגון מוסר, עושר, מוות, ערך החיים והשינויים שהתרחשו בעולם בעקבות האירוע המכונן הזה. ואחד הפילוסופים המשמעותיים שאתה עוסק בהם, ולכן גם בחרנו להקדיש את המפגש, לא הוא ז'אן אמרי, שבו נעסוק היום באמצעות הדיאלוג בינך לבין מנהלת אגף ההנצחה ביד ושם, ענבל קביטי בן דוב, שיושבת לצידי ותנהל את השיחה איתך היום. אז ענבל? אז אחר הצהריים טובים לכולם, אלן שמעון. בשיחות מקדימות בינינו, אנחנו החלטנו שאנחנו פחות נבנה את זה בצורה של שאלת שאלות, אלא יותר אולי נציף כנקודות להתייחסות. גם הכנו איזושהי מצגת קצרה, ואנחנו ברשותכם נתחיל. קודם כל, אני הייתי רוצה ברשותך להקדיש כמה דקות כדי לדבר על ז'אן אמרי, קצת לתת את הפרטים הביוגרפיים. נדמה לי שהפרטים הביוגרפיים האלה חשובים מאוד כדי להבין את אחרי זה הלך המחשבה ו... היצירה, ואולי גם נושאים נוספים שנרצה להתייחס אליהם במהלך המפגש. אז קודם כל, ז'אן אמרי לא נולד בשם הזה. הוא נולד, ואתם רואים עכשיו את הצילום שלו מצעירותו, הוא נולד בווינה בשנת 1912, תחת השם הנס חיים מאייר. אבא שלו היה יהודי מלא, לפי קנה מידה רבני של ימינו. אבא שלו היה בן לאם יהודיה, סבתא שלו הייתה יהודיה, מהבחינה הזאת יהודי מלא. הוא השתייך פורמלית לקהילה היהודית, אבל למעשה הוא היה די מרוחק מהקהילה היהודית, או מכל עניין יהודי ציבורי, והנס לשעבר סיפר שהוא לא יכול לעלות בזיכרונו אפילו משהו משמעותי אחד מהזהות היהודית של אביו. זאת אומרת, בסלון הייתה תלויה תמונה של אבא שלו במדעי החייל האוסטרי, זה הזיכרון שלו, אם בכלל, הוא למעשה לא זכה כל כך להכיר את אבא שלו, כי אביו נהרג בשנת 1916, במלחמת העולם הראשונה, במסגרת שירותו הצבאי בשירות הקייזר האוסטרי. אמא של הנס הייתה נוצריה קתולית, שורשים מאוד רחוקים ממשפחה יהודית, היא לא ראתה את עצמה בשום דרך קרובה ליהדות, במשפחה חגגו את חג המולד, הלכו לכנסייה, במיוחד בימי חג ומועד, התפללו את התפילות הנוצריות המקובלות. הבית היה בית טיפוסי של המעמד הבינוני, האוסטרי. הנצרות הייתה חלק מהמאפיינים שלו, לא באופן כופה, אלא באופן קצת יותר כליל. והמשפחה, בעיני השכנים, נתפסה כמשפחה יהודית, אבל הם בעצמם לא ייחסו בכלל חשיבות לדבר הזה. הנס גדל ללא שום חינוך יהודי, ללא כל מאפיינים של תרבות יהודית או יהודיות כלשהי. הוא היה חלק מחברה של תרבותה הנוצרית, הכנסייה הייתה חלק ממחוזות הזיכרון של ילדותו, ובית הכנסת בעיניו זה מקום זר, רחוק, מרוחק, לא ממש קשור למעגלי חייו. בגיל 19, הנס הפך לסטודנט לספרות ופילוסופיה בווינה,
ובעצם עם המעבר שלו לווינה, בפעם הראשונה הוא נתקל באנטישמיות, והוא מתחיל ללמוד את התופעה הזאת, הוא מקדיש זמן לקרוא את הספרות האנטישמית, כולל הכתבים של צ'מברלין ורוזנברג, ואפילו קרא קטעים ממיין קאמפ. הקריאה מעמידה אותו בפני דילמה, מצד אחד הוא מבין שהספרות האנטישמית הזאת היא לא תיאורטית, היא מכוונת גם אליו, הוא מבין את זה מיד. מצד שני, הוא עדיין מדחיק איזשהו כעס, כמו שהוא מדבר על זה יותר מאוחר, ומרחיק את זה קצת ממנו. ב-1932 הוא מתאהב בנערה בת 18, שכלפי חוץ נראית ארית לגמרי, עם כל הסטריאוטיפים של מראה ארי, בלונדינית, עיניים כחולות, אף סולד וכן הלאה, אלא שהיא יהודיה שלמה. אמא שלו מאוד מתנגדת לשידוך הזה, אבל הנס לא מוותר על אהבתו, והם נישאים. בעצם, קו פרשת מים, הייתי אומרת, בחייו, זה 1935, פרסום חוקי מירנברג. הנס מתאר, ז'אן אמירי לימים, מתאר שהוא קורא אותם בעיתון, כשהוא יושב ושותה קפה בבית קפה בווינה, הוא מיד מבין, הוא כותב, שעבור רוב החברה הגרמנית, הוא בהחלט מסווג כיהודי, והוא מקבל על עצמו את ההכרעה הזאת. הוא כותב, החברה קבעה בצו שאני יהודי, היה לי לקבל את פסק הדין. ואנחנו יותר מאוחר נדבר על אותו משפט מפורסם שהוא כותב, מאז אותה התחלה להיות יהודי היה בעיניי להיות אדם מת בחופשה, נדבר על זה יותר מאוחר. הוא ניסה קצת להעמיק את הזהות היהודית שלו, הוא למשל ניסה לקרוא את ההיסטוריה של עם ישראל, שנכתב על ידי ההיסטוריון גרץ, וזה שיימם אותו, הוא אמר אין לי בעצם קשר לדבר הזה, והוא מניח את זה בצד. בשנת 1938, אוסטריה מסופחת לגרמניה הנאצית, האנשלוס, הוא כבר מקבל את זהותו כיהודי, למעט ההתנגדות המאוד עקבית של אמא שלו. אמא שלו מנסה להציל את בנה מהיהדות הגניאולוגית הזו, והיא מציעה לו לזייף תעודות לידה, ובעצם לשנות את מוצאו על ידי זיוף תעודת הלידה שלו וניתוק הקשרים עם אביו הביולוגי. הנס דוחה את ההצעה, הוא מצהיר על עצמו יהודי, הוא אמנם לא מוציא דרכון, כדי שלא יהיה כתוב שם שום סימני זהות יהודיים, אבל הוא מסרב להצעה הזאת, והוא ורעייתו היהודיה בורחים בינואר 1939 לאנטוורפן שבבלגיה. במאי 1940 הגרמנים בעצם כובשים גם את בלגיה, הנס נאסר על ידי הבלגים כאזרח אוסטרי, והוא נשלח למחנה גירס כאזרח אוסטרי. לשווא, זאת אומרת, עוד לפני שהגרמנים, סליחה, כבשו את בלגיה, הוא מנסה לשווא להסביר לבלגים שהוא יהודי, ולכן הוא לא אויב האומה הבלגית, זה לא עוזר לו. הוא ישוחרר ממחנה גירס רק כשהגרמנים יכבשו את בלגיה, ואז הם ישחררו אותו כאוסטרי. הוא נמלט ממחנה, בעצם מצרפת, הוא חוזר לבלגיה הכבושה, שבה הוא מצטרף לתנועת המחתרת. הוא כותב על עצמו שהוא לא פעיל באופן מאוד הירואי, הוא מחלק כרוזים, ובפעילות הזאת הוא נתפס. הוא בעצם נאסר על ידי הגסטאפו. כל זמן שהגרמנים חושבים אותו לעריק אוסטרי, אולי אפילו קצין, הם מענים אותו בברוטליות, פרק שלם על החלק הזה, והדבר המאוד משמעותי הזה בחייו, ייכנס, תכף נדבר עליו, לספרו מעבר לאשמה ולכפרה, וכשמתברר לחוקרים שלו שהוא רק יהודי, הם מורידים אותו בדרגה, כמו שהוא כותב, והוא נשלח לאושוויץ, שם הוא הופך להסיר בבונה מונוביץ'. לטענתו הוא זוכר שהוא נמצא באותו בלוק יחד עם פרימו לוי, פרימו לוי קצת כופר בזיכרון הזה. אתם רואים כרגע את הכרטיסייה שמסכמת בעצם את מהלך חייו של הנס מאייר, לימים ז'אן אמירי, במהלך מלחמת העולם השנייה. אתם רואים את הכרטיס שלו מארכיון בד אהרונסון, מארכיון ה-ITS בבד אהרונסון, והשקופית הבאה תראה לכם את תאריך המשלוח של הנס מאייר, 15 בינואר, מבעצם בלגיה, לאושוויץ בירקנאו, אתם רואים גם בהבלטה את מספר האסיר שלו. במחנה, כאמור, הוא שוהה במחנה בונה מונוביץ', עובד עבודת כפיים קשה, עם התקדמות הצבא האדום, הוא מועבר למחנה בוכנוולד, משם למחנה ברגן בלזן,
שממנו הוא שוחרר באפריל 1945 על ידי הצבא הבריטי. לאחר המלחמה הוא חוזר לבלגיה, שם הוא מתפרנס כעיתונאי, הוא מסרב לפרסם בגרמנית, הוא מפרסם לכתוב, הוא מסרב לכתוב בגרמנית, הוא מסרב לפרסם באוסטריה ובגרמניה, ובבלגיה הוא משנה את שמו לז'אן אמרי, שזה מעין אנגרם על שמו המקורי, הוא משנה, הוא לוקח את ההנס מייר, מבלבל את האותיות ויצר מזה את השם אמרי, ששינוי השם מסמל עבורו את המטמורפוזה שעבר במהלך המלחמה, הוא גולם מביתו ומתרבותו במובן הרחב של המילה, גלות טוטלית, שאין בה לא נחמה או תקווה לשוב ביום מן הימים למולדת או לבית, מהסוג הזה. הוא לא כותב שום דבר על השואה עד 1964, ואז בעקבות משפטי אושוויץ, הוא כותב את ספרו מעבר לאשמה ולכפרה, שהוא קובץ של מסות, זהו ספרו היחידי שהוא נכתב על השואה, וגם בספריו הבאים, שאותם הוא כתב על היבטים אחרים של הקיום האנושי, כמו על הזקנה, או השנים הרזות של הנודד, או התאבדות, שיח על מוות מרצון, הוא לא חוזר לנושא השואה. שמעון, אני תכף אאתגר אותך, אם הוא באמת לא חוזר יותר לנושא השואה. שנים מספר הוא היה פעיל בתנועת השמאל החדש באירופה, בשנות ה-60 הוא מנתק עם התנועה הזאת את הקשרים שלו, כשהוא מכיר בעובדה שהמדיניות של השמאל החדש כלפי מדינת ישראל היא גרסה חדשה לטעמו, גם אם מוסוות, של אנטישמיות. באוקטובר 1978 הוא שם קץ לחייו במלון בזלצבורג, והוא נקבר בבית העלמין המרכזי בווינה, על קברו, אתם נאמן לחזור את השקופית אחורה, קברו מוצב כאנדרטה, אתם יכולים לראות את השקופית, ז'אן אמרי, שנת לידתו, שנת מותו, אושוויץ, והמספר אסיר שלו שנחקק על זרועו. מעבר לאשמה ולכפרה הוא קובץ מסות, הוגדו בו 5 מסות שאותן הוא כתב, הוא תורגם לעברית רק בשנת 2000. אתם רואים את כריכת הספר, כותרת המשנה של הספר, ניסיונותיו של אדם מובס לגבור על התבוסה, המוסד נכתבו לאחר 20 שנות שתיקה, שעליהן הוא אומר במשך 2 עשורים, הייתי נתון בחיפוש הזמן הלא נאבד הזה, אבל היה לי קשה לדבר על זה, והוא מבסס את כתיבתו על חוויה אישית, אבל מאוד מצמצם את הכאב האישי שלו, ומעמיד את החוויה האישית שלו כהתנסות אנושית שמתייחסת לערכי יסוד. שמעון, אני מתחילה, אני רוצה להעלות נקודה ראשונה להתייחסות. המסה הראשונה שלו בגבולות הרוח האנושית מסרטטת בעצם תהליך של פירוק פנימי, של קריסה פנימית שאולי לא ניתן להתאושש ממנה. פרימו לוי, שבספרו השוקעים והניצולים, שאותו הוא פרסם אחרי שכבר ז'אן אמרי כתב את הספר מעבר לאשמה ולכפרה, פרימו לוי מתייחס למחנה הרבה באופן מדעי, מתוך נקודת המבט שלו ככימאי, הוא מתייחס למחנה כאל מעבדה שממנה הוא יכול לדגום את טבע האדם. זה קשור, אני חושבת, להרגלי החשיבה שלו ככימאי. בספר הוא אומר, לגבי ז'אן אמרי, הוא מקדיש בספר השוקים והניצולים את הפרק השישי לז'אן אמרי, להנס מייר, והוא כותב, אמרי חי בעולם מפלצתי, ויכול היה להודות בקיומן של מפלצות, וזאת בניגוד לנטייתו כהוגה דעות לשאול מדוע, למה. כדי לשרוד, אמרי כאיש הרוח נדרש לוותר ויתור אינטלקטואלי. הסובלנות הרוחנית ודרכו של האינטלקטואל להטיל ספק, הפכו למחוללי הרס עצמי. ז'אן אמרי בעמוד 30 בספר שלו, נעמת, אם אפשר להראות את השקופית הזאת, כותב, אני הייתי שמחה שאם אני היינו מתחילים דווקא בהתייחסות לדבר הזה, ברצוני, על אף שאיני יודע אם רשאי אני, להניח בצד את הגורמים הפיזיים הצרופים, שכן כל אסיר במחנה היה כפוף למגבלות שקבע לו כושר העמידה הגופני שלו, הרב או המועט. על כל פנים, במצב שבו שוללים מהאדם העומד לקבוע ברעב או באפיסת כוחות, לא רק את רוחניותו, אלא גם את אנושיותו, פשוטו כמשמעו, במצב כזה אין ספק שאי אפשר לשאול את השאלה בדבר כוח השפעתה של הרוח. המוזלמן, כמו שכונה בהגת המחנה, אסיר שנואש מעצמו
ושחבריו נעשו ממנו, לא היה לו עוד מרחב של מודעות שיחיד את ההבחנות בין טוב לרע, בין נשגב לנחות, בין רוחני ללא רוחני. הוא היה גופה מתנודדת, צרור של תפקודים פיזיולוגיים בפרפוריהם האחרונים, ואני מדלגת קצת לשקופית הבאה. באושוויץ, עמוד 46, באושוויץ לא היה מקום למוות בדמותו הספרותית, הפילוסופית והמוזיקלית. לא היה גשר בין המוות באושוויץ למוות בוונציה. כל זיכרון ספרותי של מוות הפך לבלתי נסבל. שמעון, אני מעבירה את רשות הדיבור אליך כנקודת התייחסות ראשונה, באמת, על קריסת האינטלקטואל, קריסת הרוח האנושית באושוויץ. עוד רגע, לפני, כן, עשינו דרך ארוכה, לפני שנכנסים לאינטלקטואל ולמשבר הזה, אני רוצה להגיד משהו, שתי הערות קטנות מאוד. א', אנחנו כאן מציבים את אמרי כפילוסוף. עכשיו, זה יכול להרתיע, זה ברור שהוא איש לגות, אבל הכתיבה שלו היא לא בדיוק פילוסופיה פרופר, כמו שאנשים מדמיינים. יש בה מימד מאוד מאוד ספרותי, הוא בהרבה מאוד מובנים נושק לדיאלוג הזה שבין האישי, הפרטי לבין הפילוסופי. אני אומר את זה מסיבה אחת, אני מאוד מאוד רוצה שמי שמקשיב לנו עכשיו לא יירתע מלקרוא את אמרי. הספר מעבר להשפעה ולכפרה, שהוא היחידי שתורגם לעברית לצערי, יש עוד דברים חשובים שאמרי כתב, שחלקם גם נוגעים בשואה, אולם לא באותו מגניטיות, לא באותו היקף, והם לא תורגמו, ואני רוצה שהם לא יירתעו, הספר הוא נורא קרי, נורא קרי, זה, כשאנחנו מדברים על ספרות שמוגעת בשואה, קשה לנו לומר מילים כמו יפה ומרגש, אבל יש שם, הוא כותב טוב, הוא יודע לכתוב, כן? הוא רגיד זה ככה. וזה ספר שאני רואה כמעט שליחות להציב את האיש הזה במקום שמגיע לו בתרבות הישראלית, בהיסטוריה הישראלית, בהיסטוריה של השואה, במערכת החינוך. אני חושב שמגיע לו שיותר יקראו אותו ומגיע לו שיותר יכירו אותו לטובתו ולטובתנו. העדות שלו והתובנות שלו, גם כלפי היהודי, גם כלפי המהות של המשטר הנאצי, גם כלפי האינטלקטואל, כל הדברים שתכף ניגע בהם, היא מופלאה בכל כך הרבה רבדים, אז כולנו מפסידים מזה שהוא לא חלק מהשיח שלנו, ולכן אני שמחתי כל כך על ההזדמנות הזאת, לדבר עליו ולהציב אותו במרכז השיח. זו הערה הראשונה. הערה שנייה, אני רוצה להגיד משהו כללי על אמרי, ותכף, עוד לפני שאני אכנס נקודה. אמרי הוא, כל ניצול שואה, כל שורד שואה, לא, כולם יודעים שהמילה ניצול היא בעייתית, מתייחס אחרת לעולם השואה. יש דרגות שונות של האם אפשר להשתקם, אי אפשר להשתקם, כמה זה נוכח כחלק ממכלול חיי, וגם כתרבות, כן? גם כתרבות יש שאלה עד כמה השואה נוכחת לא נוכחת, וכו' וכו' וכו'. אצל אמרי, הוא נדמה לי הוא ופקנהיים, אמיל פקנהיים, הם הסמן הקיצוני ביותר לזה שהשואה זה לא אירוע בין אירועים. מדובר במשהו אחר לגמרי, מדובר במשהו שהוא, לא סתם הוא קורא לזה מעבר לאשמה ולכפרה. אגב, מי שמחפש באנגלית, הוא לא ימצא את השם הזה, הוא ימצא את השם In the Mind's Limit. יש לזה שתי שמות לטקסט, כשם המאמר הראשון. עכשיו, מעבר לאשמה ולכפרה, זה קצת מתכתב עם ניטשה, מעבר לטוב ולרוע. ומה שאמרי מבקש כאן, וזה ליווה אותו כל ימיו. זה צריך להבין, זה הטון של חייו. כמובן, מאז אושוויץ כמובן, כן? זה כמעט שאיפה מחמירת לב של רצון לחזור לעבר, להביס את הנאצים ולחסל את השואה ואת הנאצים. זאת אומרת, זה לא מין אסון לניסיון לעשות איזה דיאלוג עם זה, החלמה עם זה, זה מין טמפרמנט שבאופי שלו זה רצון לחזור לעבר, מה שכמובן אי אפשר לעשות, ולרסק אותו. כמובן זה בלתי אפשרי ואמרי, מתאבד ב-78, איך אומר פרימו לוי? אף אחד לא מתפלא. אף אחד לא מתפלא. זאת אומרת, הוא לא הצליח.
הוא לא הצליח, ונדמה לי שפרימו לוי, שהוא פרשה בפני עצמה, אמר שאושוויץ הרגה את המרי 30 שנה מאוחר יותר. זאת אומרת, זה לא שהוא עדיין נרצח באושוויץ, בהרבה מאוד מובנים. ההתאבדות שלו זה עדיין המשך ישיר לתהליך שעבר באושוויץ. אז זה משהו כללי להגיד עליו. ובתוך הדבר הזה שזורים אולי כמה מהנקודות המעמיקות ביותר להבנת הנאציזם, להבנת מצבו של האדם, נקרא לו האוניברסלי הנאור בתוך המכלול הזה, היהודי שהאמין שאם הוא ילך לתוך הנאורות בשתי ידיים, ואם הוא ילך לתוך האינטלקט והבילדונג בשתי ידיים, זה יגאל אותו מהצרות שלו, זה יגאל אותו מההיסטוריה שלו, ובתוך הדבר הזה מקופל גם כל הסיפור של, כמובן, מצבו של היהודי פוסט-שואה, שנגיע אליו עוד מעט. אז אם אנחנו מדברים על האינטלקטואל, מה שאמירי כותב כאן זה מטלטל. זה מאמר מאוד מאוד מעמיק, שלא ניכנס כמובן לכולו, נדבר רק על 2-3 נקודות, שבואו ננסה להגיד את הדבר הכי פשוט. אינטלקט זה סתם. זה משחקי רוח, אין להם שום עוצמה, כן? זה דברים נחמדים. אם אתה חשבת, או הוא חשב, שככל שאתה אינטלקטואל יותר, ומעמיק יותר, ומכיר יותר, אז זה נותן לך איזה סוג של חוסן להתמודד עם העולם, עומק להתמודד עם העולם, המציאות תזמן לי או לך, לי או לך, איזה מקום לבטא את זה ולגרום לעצמנו להתמודד עם זה כל כך טוב. הוא אומר, בא אושוויץ והראה שזה דבר חסר ערך. כן, עכשיו, על זה פרימו לוי, כמו שציין טוב, לא בדיוק מסכים איתו. כן, כדאי לקרוא את המאמר של פרימו לוי, הוא צריך להתווכח איתו, אבל צריך להבין שפרימו לוי הוא איש מדע. ובמובן הזה, יש הבדל עמוק בינו לבין אמרי, שהוא איש אגות. ומה ההבדל? ומה הנקודה המעמיקה? אז באיזה מובנים, אם נבין באיזה מובנים אמרי מתכוון, יהיה לנו יותר קל. אבל צריך להבין שאמרי אומר אינטלקטואל, לדעתי, אני פה שם את דעתי, אני קצת מכניס איזה פרשנות מסוימת, הוא מתכוון לאותו אדם שהוא התוצר של נקרא לה התרבות המערבית הקלאסית, של האדם הלא מחויב, האדם שחי את האידאות, האדם שחי את התרבות, שהוא מעל למעשיות, מעל לקהילה קונקרטית. כן, האידיאל הזה של הרגל בחוץ, רגל בפנים, מי שכל הזמן חושב, טועה, מעמיק, בדיוק הניגוד לאדם המעשי. ובא אמרי ואומר ככה, נכנסת לאושוויץ, נכנסת לאושוויץ. דבר ראשון, האינטלקטואל הזה, אין לו ערך במובן הכי בנאלי. אין לו מה לעשות, לא צריך אותו. צריך סנדלר, צריך נגר, צריך חיית, צריך אולי איש טכני שקשור לבנייה וכן הלאה. אבל אינטלקטואל, לא רק הוא אומר יותר מזה, הוא אומר, אם אמרת לאותו גרמני, לאותו נאצי, לאותו קצין אסס, שאתה אינטלקטואל, עוד יותר הוא יתסבל עליך. אתה? מי אתה בכלל? אתה מייצג באיזושהי צורת התרבות? ולכן הוא אומר, קודם כל ברמה הבסיסית, לא יכולת לעשות, לא היה לך ערך, במובן הטכני של המילה, אבל יותר מזה, גם לא היית או היית קשיר לעבודה הזאת. זה בקומה הראשונה. הקומה השנייה היא עוד יותר מעמיקה בעיניי, כן? עוד יותר מעמיקה בעיניי. הקומה השנייה אומר משהו שהוא מאוד רגיש. הוא אומר, תראה, האדם האינטלקטואל סובל נפשית בלי הפסקה ואין לו יכולת מעשית. זאת אומרת, מה ההבדל בין האינטלקטואל באושוויץ, או בכלל בחיים, אני כרגע מוקרים את זה, לבין האיש שהוא לא אינטלקטואל ונכנס לאושוויץ. הוא אומר, האינטלקטואל שואל שאלות. הוא אומר, מה הסיבה של כל זה? הוא מנסה לפענח, הוא מנסה להבין את המהות, וכשהוא לא מוצא, הוא מתפרק. הוא זקוק להסברים. לעומת זאת, האדם שלא אינטלקטואל, הוא נהיה מעשי. הוא מיד לא שואל מה המהות, מה הסיבות, מה התכלית, הוא רק בודק. מה מי מוביל לאיפה? הוא נהיה אדם נורא טכני, הוא נהיה כמו אנשים שיודעים להסתדר, כן? להבדיל אלף עשרה הבדלות, אבל באמת, אני, את יודעת, אמר, שאני כל כך קשה לי עם השוואות, תמיד, כשאני משווה
שמשווים על השואה, את יודעת שיש לי איזו אג'נדה שאסור להשוות, אבל מבחינה פדגוגית, דברים מסוימים, אני מרשה לעצמי להשוות. הרבה פעמים כשאנשים נכנסים לצבא, אם הם טמפרמנט אינטלקטואלי, הם נורא סובלים. הם כל הזמן צריכים להבין מי נגד מי, מה המהות, לאן כל זה הולך, וזה נורא מייסר אותם. לעומת זה שבא השורת רב מחפש מאיפה מרמים את זה, איפה עובדים על זה, איפה משיגים את זה, איפה יוצרים קשר עם הרס"ר, איך שורדים את המשחק. אז זאת הקומה השנייה. הקומה השלישית היא עוד יותר נוראית. ובשבילי, וזה קשור לציטוט שעצמת, הציטוט ה... בעיניי אולי הציטוטים הכי עמוקים שמישהו אמר בהקשר הזה, שבין המוות בוונציה לבין המוות באושוויץ, המוות בוונציה זה שם של ספר, של טוב, רגע ברח לי מי כתב. זה שם של יצירה ספרותית. כן, כן, ברח לי רגע הכותב. תומס מן, אני חושב. והוא אומר, בין שני הדברים האלה לא היה חיבור. מה הוא רוצה לומר? תראי, הספרות הגרמנית היא ספרות שאוהבת מוות. היא, כן, תומס מן, מישהו כותב, תודה. היא ספרות שאוהבת מוות. צריך לה, זה, אני לא אומר את זה כדי לזלזל בה, אבל מושג המוות הוא סופר דומיננטי. אגב, יש לזה השלכות אדירות לשנאה ליהודי, אני לא רוצה, כי היהודי לא בטוח שזה הסיפור שלו. אני שם את זה רגע בצד כחומר למחשבה. עכשיו, לאורך שנים המושג הזה הופך להיות הרואי. המגע עם המוות, אצל היידגר למשל, שאנחנו יודעים טוב מאוד, אני חסב עם חברי, עם הנציזם, המוות זה רגע של רבליישן. זה רגע של התגלות. הוא עד כדי כך מרושע האיש הזה היידגר, שבמקום מסוים הוא כותב שאלה שמתו באושוויץ, במחנות, הם לא מתו ממש, כי זה לא מוות אותנטי. כן, עד כדי ככה יש את זה מרושע, אבל אני שם את זה רגע בסוגריים. ובא אמרי לאושוויץ, הוא אומר, איזה רומנטיקה ואיזה נעליים. המוות סתם, אין לו ערך אינטלקטואלי, אין בו שום גילוי, אין בו שום הירואיות, דרכנו על גופות, קפץ... בירוקרטי. כן, בירוקרטי, אין לזה כלום. ואז אתה אומר, רגע, אז כל נכסי הרוח האלה הם סתמיים. וזה בשבילו משבר מאוד מאוד עמוק, וזה משבר שהוא, לטעמי, אם אני תמיד אוהב לקחת את זה עוד צעד קדימה, זה לא רק משבר של אמירי, זה המשבר של הרוח והאינטלקט בכלל, זה לא סתם משבר. זאת השאלה שאומרת, האם אדם, יש לנו איזו התחייבות למשהו, שהוא לא שייך למשהו, יש פה כלים קיומיים. למשל, אומר אמירי, למרקסיסט, כן? או לאדם הדתי, לדעתו היה יותר קל. למה? כי להכל היה מובן, והם היו באמונה נחושה, שמתי שהוא, למשל המרקסיסט, סטלין יבוא, וישחרר, וירצה את היטלר. עכשיו, הכוח הקיומי פה הוא גדול. אולי בעניין הזה הוא גם קצת, הוא מדבר על זה שאלוהים ברא את העולם בדיבור, ויומר אלוהים ויהי אור, העולם נברא באמצעות מילה, ובאושוויץ הוא רואה את חורבנה של המילה, אבל אני רוצה רק לדבר והתייחס גם לשכבות של זיכרון שהוא בונה לנו בספר, במסמות, הוא כאילו מוליך אותנו באיזושהי דרך בתוך המסות האלה. אני רוצה רק בטוחך לקפוץ למסה השנייה שמדברת על עינויים. כן. כי זה בדיוק לוקח למה שאתה אמרת, הוא לא מדבר רק על עצמו, הוא אף פעם לא מדבר רק על עצמו, הוא גם מאוד מנסה לצמצם את הדיבור שלו, את הכתיבה שלו בספר על עצמו. הוא אומר משהו מאוד לא אוטוביוגרפי עליו, ומזה הוא יוצא לאיזושהי אמירה קצת יותר כללית, שלמשל בעניין של העינויים הוא מבקש להגיד משהו על האלימות בכלל, לא רק על האלימות כלפיו, אלא על האלימות כלפיו. נקרא רגע הקטע בעמוד 80, אם אי אפשר לומר באמצעות השפה איך היה הכאב, אולי יוכל בכל זאת לומר מה הוא היה. רק כשמענים אותו, האדם הופך כולו לבשר. המעונה החשוף לאלימות והצורך מכאב, שאין לו כל תקווה לעזרה ואין לו כל יכולת להתגונן, האיש הזה אינו אלא גוף ותו לא. והעינויים מן הראוי להוסיף ולהבהיר פה, הם דבר שלא ימחה. מי שעונה, נשאר מעונה. העינויים
זרובים בו לצמיתות, גם אם אין ניכרים בגופו סימנים קליניים אובייקטיביים. ואם אני רוצה רגע להרחיב, נעבור רק שנייה לעוד שנייה אחת לשקופית הבאה, הוא לוקח את זה עוד שלב אחד בשכבות הזיכרון שהוא בונה, ואומר, בעצם לטענתו, בעמוד 73, הגיע רגע לקיים את מה שהבטחתי עליי, לנמק מדוע אני מחזיק בתוקף, בדעה שהעינויים הם מהותו של הנציונל סוציאליזם, ליתר דיוק, שדווקא בהם מתגשם הרייך השלישי במלוא ממשותו. שמעון, שאנחנו חוזרים אליך, מהבחינה הזאת של, הוא גם יותר מאוחר, הוא ידבר על מעין דיווח עם חנה ארנדט, הוא יגיד, אין שום דבר בנאלי במענה. כל היקום הזה של האלימות, הוא מכנה את אושוויץ, עיר הבירה של ארץ מחנות הריכוז. כל היקום הזה של מחנות הריכוז, של המענים, של תאי העינויים, של האלימות שהיא חסרת גבולות, היא בעצם מובילה אותו למקום שבו הוא רוצה להגיד איזושהי אמירה על האלימות הכללית, לא רק כלפיו, אבל הוא אומר, זאת ליבת הזהות של הנציונל סוציאליזם. בואו רק נתעכב על הנקודה הזו. כן, נקודה מאוד עמוקה, ואפיינת יפה את זה שאמרי, הוא מאוד רזה בתיאורים של עצמו. הוא לא, הוא מתאר נורא בצמצום, מי שכותב על זה יפה זה זבלד, יש איזה מאמר יפה שזבלד כותב מזה, מי שיוצא, אני אשלח לו, זה מופיע בקובץ שנקרא קמפו סנטו של זבלד. קודם כל הדבר, הנקודה שאני חושב שהיא בשבילי מאוד מאוד עמוקה שקשורה לטקסט הזה של העינויים, יש פה נעשה כמו שאת תראית שלושה דברים. הראשון, אומר אמירי משפט שאני חושב שהוא בהרבה מובנים משקף את חוויית הקורבן שאצל רבים לא השתקמה. הוא אומר, עם המכה הראשונה, מה שקרה לו, ולדעתו קורה להרבה מעונים במרכאות, זה איבוד אמון בעולם. עכשיו, המשפט איבוד אמון בעולם, זה אולי, אני חושב שאם אנחנו נעשה, זה אולי המשבר הקיומי הכי גדול שיכול להיות למישהו. זאת אומרת, אנחנו מסתובבים בעולם כולנו בהרגשה בסיסית שמתישהו מישהו יעזור לנו. זאת אומרת, גם אם כרגע אני יוצא לרחוב ואני לא בדיוק חי באיזה קהילה שכולם עוזרים לכולם, אבל עדיין אם אני אתקע עם האוטו, מישהו יעצור. הוא לא הראשון, לא השני, השלישי יעצור. יש לי אמון באדם, בעולם, יש לי אמון שבאיזשהו מקום הוא יעזור לי. אומר אמרי, זה נסדק, זה נשבר, ואגב, אצלו זה לא ישתקם אף פעם. זה מעולם לא ישתקם. זה אגב, שאלה עמוקה, למה אצלו זה לא ישתקם, ויש אחרים שזה כן ישתקם. אבל לפחות לפי נניח פרימו לוי, אם כי פרימו לוי זה דוגמה לא טובה, פרימו לוי בעצמו יתאבד, במקודה מסוימת, זאת ככה ש... פרימו לוי כותב, ואחרי זה עושה משהו טיפה שונה. אבל הרעיון הזה של איבוד אמון בעולם, הרבה פעמים כשאני מלמד את זה, אז אני, ויש הרבה שנותנים לי סטודנטים שמכירים חומר יותר טוב ממני, היסטוריה, ניצולים, זה הגיע עד כדי כך שהיו כאלה אסירים שלא רצו לברוח. כי מה יקרה בחוץ? מה, זה יעזור אם תברח? יחזירו אותך, יתפסו אותך, יסגירו אותך. זאת אומרת, העיבוד היה, האמון בעולם היה מאוד מאוד עמוק, והוא קשור גם לפנומנולוגיה של המתאבד. לאמירי, כמו שציינתי, יש לו ספר שנקרא On Suicide, הוא קורא לזה מוות מרצון, voluntary death, ולכן זאת נקודה אחת מאוד מאוד מהותית, שאגב צריכה ללמד אותנו באופן כללי על הקרובים אלינו, על הצורך לשקם את האמון, כן? האמון בעולם אי אפשר בכלל לשרוד בחיים האלה בלי אמון בעולם. זאת נקודה אחת. עכשיו לגבי מה שאמרי רואה בעינויים, הוא לא רואה אותם סתם כרק איזה אקט, שאגב אנחנו יודעים שגם הסטליניזם עינו, ולצערנו יש מספיק מדינות ואמרי מודע לזה. הוא אומר יש הרבה מדינות והרבה משטרים שנענים, כן, זה לא משהו כל כך מיוחד לנאצים. אבל הוא רוצה להגיד משהו הרבה יותר עמוק.
רוצה לומר, כל משטר אחר אני יכול לדמיין אותו, לא מענה. בנקודה מסוימת הוא סתם, הוא נהיה השלטון, הוא מפסיק לעשות את זה. את הנאציזם לא ניתן לדמיין כדבר טוב. לא ניתן לדמיין אותו לא מענה, לא אלים, לא אגרסיבי. עכשיו, הדבר הזה, הוא מזהה כאן שהנאציזם הוא רשע. זה לא שהוא עוד תפיסה בין תפיסה. זה לא שהוא עוד, אפשר להגיד, שאה, יש מרקסיסט, זה, כן, כל מיני, לפעמים המרקסיסט הוא מגעיל, וואו. הוא אומר, לא, לא, זה לא הסיפור כאן. זה לא שיש כאן אידיאולוגיות, ואז במקרה הם קצת רעים. אומר, לא. המהות של הנאציזם זה רשע. אתה לא יכול לדמיין אותו אחרי. ואני אתן פה איזה משהו קצת משעשע, אם אפשר לומר את זה, אבל בזהירות המתבקשת, אני מניח שהקהל שיש לנו פה יודע להיות זהיר. הגיע לידיי, איזושהי מדבקה, אתם יודעים שיש בטלפון את המדבקות האלה? כן, אתם ששולחים בוואטסאפ, אז יש כל מיני מדבקות של כל מיני דברים. וכמו כל דבר, יש גם מדבקות שקשורות לעולם השואה. ומישהו שלח לי מדבקה שמראים את היטלר, עושה ככה לב. עכשיו, למה זה מדהים? ולמה זה בדיוק אמרי? כי אנחנו לא מסוגלים לדמיין את היטלר ככה. זה בדיוק הנקודה. זה נראה לנו כמו contradiction in terms. וזה מה שאמרי מנסה לומר, זה המהות של המשטר. והדבר הזה, הוא מוסיף עליו עוד קומה. עוד קומה, אגב, שמופיעה בתחילתה גם במאמר הקודם, במאמר על העינויים, והוא אומר, כל הפילוסופיה של הנאציזם הייתה מה שהוא מכנה לוגיקה של הרס, היגיון של השמדה. זה היה בציטוט שעכשיו הוא לא מופיע מול ידינו, שהוא אומר, כל ההיגיון היה ליצור מין מציאות פרדוקסלית, שבסופו של יום מטרתה דבר אחד, שלא תרצה לחיות. כל ההיגיון היה היגיון של השמדה, היגיון שעניינו היה לפרק אותך שוב ושוב ושוב. מי שכותב את זה זה גם כמובן חנה ארנדט בהקשר אחר, אגב לא בהקשר של אייכמן בירושלים, אלא בהקשר של הטוטליות, של היסודות הטוטליטריות. לכן בתוך הטקסט הזה מגולם גם העיבוד אמון בעולם, גם הסיפור של המשטר הנאצי כמשטר של רשע, וגם הפילוסופיה הנאצית, שהיא פילוסופיה שההיגיון שלה הוא היגיון של השמדה, הוא היגיון של עיבוד טעם החיים. שמעון, אבל כאן זה בדיוק המלכוד. הנה אנחנו מתחילים להיכנס למלכוד 22 של ז'אן אמרי, שבעצם מכיל בתוכו מנגנונים של פירוק עצמיים, שהוא חוזר מהם שוב ושוב. אם מי שאונן לא ירגיש עוד בן בית לעולם, והוא למעשה, הוא בעצם ממסמר את עצמו כל הזמן, אל העבר שלו, אל הצלב שלו, שאותו הוא סוחב, והוא גם מסרב להניח אותו. ואני מגיעה למסה, אני מדלגת על מסה אחת, אני רק מגיעה רק למסה של רגשי טינה, המסה הרביעית שמופיעה בספר. הוא רוצה לאחז ברגשי הטינה שלו, והוא רוצה להגן עליהם, והוא רוצה לשמור עליהם. ברור לו שרגשי הטינה האלה לא מאפשרים לו עתיד. ברור לו, הוא גם אומר, הזמן אינו יכול להרפא את הפצעים, ברור לו שגם הטינה תופעה עליו בדידות, ומצד שני הוא מודה שלרגשי הטינה שלו אין יותר, אין הסיכוי, אין סיכוי, כי מאיפה נולדים רגשי הטינה האלה? מהמקום הזה שבו העולם ממשיך בעצם חוזר לאיזשהו מהלך היסטורי, והוא מרגיש שהוא כקורבן, זרקו אותו הצידה, זרקו אותו הצידה, זרקו אותו החוצה, הוא אפילו מתאר את דימור הלא יאומן, שהוא פוגש איזשהו גרמני, שאומר לו, הגרמנים מוכנים לוותר על רגשי הטינה שאתם היהודים יוצרים בהם. עד כדי כך, אם אני מסתכלת רגע על הקטע הבא בעמוד 153 בספר, איש האס-אס וייסמן ורפן, רוצח מועד ואדם שהאימים היו לו להרגל ממש, שילם בחייו. מה עוד יכול צמאון הנקם הנקלה שבי לדרוש? אבל אם אמנם רואה אני את צפונותיי, אין מדובר פה בנקמה ואף לא בכפרה. חוויית הרדיפה הייתה בסודו של דבר חוויה של בדידות מוחלטת. מה שאני מבקש הוא להשתחרר מהרגשת הנטישה של אז, שלא פגע עד היום.
ברגע שהוציאו אותו להורג, כך מבקש אני להאמין, הוא חזר והפך מחיית אדם לבן אדם. לו קרה הכל רק בין איש האס-אס לביני, ולו לרבצה עליי פירמידה הפוכה שלמה של אנשי אס-אס, פקידים, קפואים וגנרלים, עטורי אותות הצטיינות, הייתי הולך לעולמי שקט ומפויס יחד עם הבן אדם ההוא וגולגולת המת שלו. כך על כל פנים נדמה לי היום. אבל וייס מאנטוורפן לא היה אלא אחד מהמונים. חודה של הפירמידה ההפוכה עדיין קודח אותי אל תוך האדמה, ומזה נובעים רגשי טינה מסוג מיוחד. ומכאן חוסר ההתלהבות שלי מן הפיוס. אני רוצה רק להעביר את רשות הדירה, רשות הדיבור אליך. אני אסיים בעוד קטע אחד שאני רוצה להקריא אותו, הוא לא נמצא במצגת. בעמוד 174 הוא כותב, מוסר העבדים שלנו לא ינצח. לרגשי הטינה אין כמעט סיכוי. אנחנו צריכים לגמור בקרוב וגם לגמור. לגמור במובן של הרוג, במשמעות של מחנות הריכוז, להרוג. ועד אז, אנחנו מבקשים ממי שהטינה שלנו תורדת את מנוחתם, שיתעזרו בסבלנות. זה גם הכתיבה המאוד מאוד מיוחדת, כמו שאמרת בראשית דבריך, ומצד אחד, ברור לו שמשהו בתוכו מאוד התפורר ואולי מחפש שיקום, ומצד שני הוא מסרב להשתקם. והוא לכן, הוא מסרב לעלות בכלל על איזשהו מסלול, ביד השם, אתה יודע, הסתנה שקוראים לה לחזור ולחיות, אין לחזור ולחיות. הוא נשאר מסומר אל הצלב, שאליו הוא נצלב עוד הרבה לפני אושוויץ בחדר העינויים. אני כמובן מסכים איתך לגמרי, אבל אני רוצה להכניס את זה לקונטקסט יותר רחב. הוא לא משתקם כי הוא איש אגות. עכשיו, יש פה משהו כללי על השואה, או על זיכרון השואה, אם אפשר לומר ככה. הוא שלח לסוג של, כמו שאמרתי, אינטלקטואלים ואפק עיניים ביניהם, שהם לא רואים בשואה אירוע היסטורי. זה לא אירוע היסטורי בינלאומי. תראי, אירוע היסטורי יכול לקרות לך משהו, ואז אני עכשיו מחפש את זה, שרגיד, שמי, מה שהיה היה, כן, תקראי את זה, מה שהיה היה, כן, בוא רק נעזור לך להרגיש יותר טוב, נשב, נשתה כוס קפה, אני לא יודע מה. אני כמובן לא מזלזל, חס ושלום, אם מישהו לרגע מבין, או שומע ממני, זה זו באיזושהי פעם, זה לא המצב, כן? אבל אמרי, הוא אחד שחושב שהשואה היא אירוע מטאפיזי. מה שקרה זה לא רק אירוע היסטורי, אלא העולם, המרקם האנושי, המושגים האנושיים, החברה האנושית נפגמה באופן אנוש. ולכן, מה שמפריע לו בכל בפוסט שואה שלו, זה שזה לא קורה. אגב, זה באמת לא קורה. זאת אומרת, זה כאילו הוא עמום, מאיך שהעולם ממשיך להתנהל, כאילו כלום, אבל כלום. עכשיו זה, אנחנו יודעים שזה באמת היה. כן, אתם, יש הרבה, את יודעת, יש את הסיפור על היווני, שחוזר ליוון ואומרים לו, חזרת, כן, הניצול שואה, ויש את הניצול ההונגרי שחוזר ושואלים אותו, מה שלומך? אז הוא אומר, אני חסר כל חוץ מהבגדים שאתה לובש. אנחנו מכירים את כל הדברים האלה של העולם, אתה לא חזרת לעולם, כניצול, כשורד, לא רק שלא קיבל אותך, כן, בצורה כמו שצריך לקבל אותך, אלא הוא לא הזדעזע באמת ממה שקרה, וזה מה שמטריף את המילי. וזה מה שהוא מזהיר כל הזמן. הספר שנדמה לי זה הוצאת יד ושם, של רוזנפלד, שנקרא קץ השואה. נדמה לי זה בהוצאה של יד ושם. הוא ספר חובה. ובספר הזה, ששמו, כמו שאמרתי, קץ השואה, יש פרק שלם שהוא מקדיש לאמרי. הוא קורא לזה חרדת הניצול. הפחד שזה כאילו, אתה באיזשהו שלב לא מאמין, שאתה בעצמך מפסיק להאמין במה שעברת באיזושהי צורה. והדבר הזה בלי ספק טלטל את אמרי בצורה קשה ביותר. הוא לא השתחרר מזה, הוא לא השתחרר כי העולם, צריך את האמת, לא ברמה ההיסטורית, לא ברמה החינוכית, לא ברמה האינטלקטואלית, ואולי גם לא ברמה הפוליטית, הבין ושינה את יחסו גם לניצולים וגם בכלל את היחס, וזאת הסיבה שקשה לו להתמודד. זה
כי זה, הוא לא רואה בזה בעיה שלו. אילו העולם היה מתגייס לזה אחרת, ואגב, יכול להיות שאם הוא היה חי בישראל, זה היה אחרת. אגב, כן? אני אומר את זה בזהירות. והוא היה חווה את העולם אחרת, יש סיכוי טוב שהוא היה מתגבר. אבל אני חוזר למה שאמרתי בתחילת דבריי. בשביל המרי, אנחנו אמורים לחזור באופן דמיוני, כן, באופן מדמיין, לתוך עולם השואה ולפרק אותו. זה לא סתם לסגור אותו, זה לחזור אליו בדיעבד ולפרק אותו באמצעות ספרות, באמצעות הגות, באמצעות אקטים פוליטיים. אתה יודע, יגיד על זה מעוז עזריה, שהוא בא מתחום אחר לגמרי, ופרופסור מעוז עזריה, שכל זמן שניצולי השואה חיים בינינו, לעולם לא נוכל לגעת בבור השחור הזה, כי זה בור שחור, זה בור שחור אמוני, זה בור שחור מוסרי, וכל זמן ניצולי השואה חיים בינינו, כנראה שלא נוכל לא לרדת לאורכו של הבור השחור הזה, וגם לא לקרד אותו מלמעלה. אבל מה שאתה אומר, אולי הוא היה חי בישראל, אתה יודע, ז'אן אמרי בספר כותב ומסביר מדוע הוא לא יכול לעלות לישראל, מדוע הוא לא... לא, אתה הייתה לו חיבה לישראל, זה לא שהוא היה נגד ישראל. לא, הוא בכלל לא היה נגד ישראל, אני בדיוק אגיד את זה. במסה האחרונה שלו, שבעצם מדברת על הקורח ואי האפשרות להיות יהודי, הוא אומר, אני לא יכול להיות יהודי, אבל אין לי ברירה אלא להיות יהודי, אני מוכרח להיות יהודי למרות שאני לא יכול. הקורח הזה, בהיותו קורח, הוא גם גורם לי מורכה. הוא אומר בעמוד 178, ככה זה מאחר שלא הייתי יהודי, אינני יהודי, ומאחר שאינני יהודי, לא אוכל להיות יהודי, אבל הכורח ישנו והוא חזק עליי להיות יהודי ואהיה יהודי, עם או בלי דת, בתוכה של מסורת או מחוץ עליו. בהמשך הוא גם יאמר, שמה ישראל אינו נוגע לכלל, רק שמה עולם מבקש לפרוץ ממני בזעם. זה רצון המספר בין שש הספרות שעלמת ידי, כך טובה תחושת השואה שהיא לשעת קיומי. אותה נשימה מבחינתו, באותה נשימה, הוא מקבל על עצמו להיות יהודי, וברור לו שלהיות יהודי זה גזר דין מוות, באותה נשימה. אני רוצה רגע לעבור לקטע שבעיניי הוא אחד הקטעים המפורסמים ביותר מהספר. אני יודעת שמאזינים לנו כרגע לא מעט מדריכי פולין, אני יודעת שמדריכי פולין משתמשים בקטע מעמוד 198, לא מעט. רק בשמי מותר לי לדבר, ואף על פי כן, אם גם בזהירות, בשמם של אותם מבני דורי מיליון מן הסתם, שיהדותם ניחתה בם פתאום, כמכוח איתני הטבע, והיה עליהם לעמוד בה בלי אלוהים, בלי היסטוריה, בלי אמונה משיחית לאומית. לגביהם, לגביי, להיות יהודי פירושו לחוש בתוכך את מסע הטרגדיה של אמש. על עמת ידי השמאלית, חקוק המספר של אושוויץ. קצר הוא לקריאה מן החומש ומן התלמוד, ובכל זאת יש בו מידע ממצא יותר. הוא אף מימן יותר בתור נוסחת היסוד של הקיום היהודי. כשאני אומר לעצמי ולעולם, כולל יהודים המחזיקים ביהדותם מטעמים דתיים ולאומיים, שאינם רואים בי אחד משלהם, כשאני אומר, אני יהודי, אני מתכוון בכך אל העובדות והאפשרויות המקופלות במספר של אושוויץ. ואם אני... מצמרר פשוט. תקרא לה. קראתי את הקטע הזה, לא יודע, מאות פעמים. זה מצמרר, תמיד, מחדש. זה בהחלט מצמרר, אני חושבת שזה... אני חושבת שקראתי לראשונה את הספר הזה בשנת 2001, ממש שנה אחרי שהוא תורגם לעברית. זה היה הקטע ששינה לי את כל ההדרכה באושוויץ. אני פשוט שינה את הפרספקטיבה. העביר אותי לכיוון אחר. אני רוצה לעבור שימון בנשותך לעוד קטע אחד. אחד, הזכרתי אותו בתחילת השיחה שלנו, קטע שהוא כותב אותו בעמוד 182, ממש כבר כמעט לקראת הסוף. מאז אותה התחלה, התחלה הוא מדבר על הישיבה שלו בבית הקפה בווינה, כשהוא קורא פוקי נירנברג בעיתון ומבין שהם מתכוונים אליו. מאז אותה התחלה, להיות יהודי היה בעיניי להיות מת בחופשה. אדם שמועד להירצח. ורק במקרה אינו נמצא היכן שראוי לו להימצא. וככה זה בעיניי עד היום, בגרסאות רבות ובדרגות עוצמה שונות. בוא רגע נקדיש איזשהו פרק לזהות היהודית שלו, של ז'אן אמרי. פה אנחנו פוסעים בשדה מוקשים. זה אזור מאוד מאוד נפיץ. אני אומר למאזיננו, צופנו, עוד איך לקרוא להם, וזה, אני רוצה לומר לכם שזה...
מבאס אותי שאני רואה אתכם, רק תדעו. גם אותנו. זה אזור נורא נפיץ. יש פה, במה שאמרי אומר, הרבה מאוד יסודות פוליטיים שהם נמצאים לטעמי בזרמי העומק של החברה הישראלית. קודם כל צריך להבין את זה. ולכן אתם, תכף אנחנו נראה שיש פה אזור נורא נורא עדין, לכן אני שם את זה ככה כהערת עזרה לכולנו כשאנחנו מדברים על זה, על המקום הזה, להיות טיפה יותר נינוחים ולא ישר להתבצר בתוך מה שאני חושבים. מה שאמירי אומר כאן, קודם כל הכותרת של המאמר היא כותרת פשוט, צריך להיות גאון כדי לתת כזאת כותרת, כן? על ההכרח וחוסר האפשרות להיות יהודי. זאת אומרת, מצד אחד, יש לו חוסר אפשרות במובן שהוא לא... הוא, כמו שאת אמרת בהתחלה, בשבילו, מה זה להיות יהודי? מה? כל אופני החיים שלו, זה לא אופציה פתוחה, זה לא אופציה חיה. אומר, אני לא יכולה עכשיו פתאום ללכת לבית כנסת ולהתחיל להתפלל. זה לא נוגע בי, זה לא קשור למושגי היסוד שלי. כן? זאת אומרת, מבחינתו, יהודי כאופציית חיים, כזהות פעילה, כזהות פוזיטיבית, ואני לא סתם אומר את זה, כזהות פוזיטיבית זה לא אופציה. אגב, יחרה יחזיק אחריו, או אומר לפניו בעצם, כנת זמן, סארטר. סארטר אומר, סארטר במאמר שעכשיו תורגם גם על השאלה היהודית, תורגם תרגום חדש ממש לפני כמה חודשים. זאת אומרת, האנטישמי הוא זה שממציא את היהודים. זאת אומרת, לדעת סארטר, אנחנו לא צריכים כרגע להסכים, אני רק שם את זה, מי שמגדיר את היהודי זה האנטישמי. זאת אומרת, מאוד מסוים, לא היו אנטישמי מספק אם יהיו יהודים, במרכאות. עכשיו תראיין, גם קמי וגם סארטר, אלה אנשים שלא הכירו, הם ראו סביבם יהודים, שאנחנו נגדיר יהודים כאלה, איך נאמר, אני לא רוצה להשתמש במילים זה מתבוללים, או יהודים חופשיים, דברים לסוג הזה. אבל עדיין, טענת היסוד פה שאומר אמירי, זה שאני מוכרח להיות יהודי, כי כופים עליי להיות יהודי. אני לא יכול שלא להיות. כן, פקנהיים אומר במקום אחר, היהודי נרצח על זה שהוא קיים. זה דבר מוזר, אבל אין לו דרך להשתחרר מזה. בימי קדם, יכולת, באנטישמיות הנוצרית, פשוט להתנצר. פשוט להתנצר, אין בעיה, זה אומר, אוקיי, התנצרת, אבל פה גם להתנצר אי אפשר. זאת אומרת, הורגים אותך על עצם קיומך. והדבר הזה, הוא לא רק שהוא מגדיר, וזו הנקודה הנושא המעניינת, לא רק שהוא מגדיר אותו, ואפשר להתווכח אם יש הגדרה יהודית פוזיטיבית, ואם יש הגדרה יהודית נגטיבית, זה ויכוח גדול ששווה לנהל אותו בהזדמנות אחרת. הוא רוצה לומר משהו אחר. זה לא רק שאני מרגיש שאני מוכרח להיות יהודי. מאז ועד היום, ה-state of mind לדעתו שלו, ואני חושב שהוא מבטא בזה לא רק את עצמו. ה-state of mind שלו זה, הטמפרמנט שלו, זה שהוא מת בחופשה. הוא מישהו שנגזר עליו למות, והשאלה היא רק מתי זה יקרה. זה בעיניי, ופה יכול להיות שיהיו לנו מחלוקות, וזה בסדר, הקו, הטון של החברה הישראלית. בזרמי העומק של החברה הישראלית, מצוי אמירי. הרבים מאיתנו, גם אם אנחנו לא אומרים את זה בכל, אנחנו חושבים את זה באיזשהו אופן, וככה אנחנו רואים את העולם, ואנחנו מכירים את זה גם בטון הישראלי, של מין... דיבור, יש את השיר הזה, כאילו שיש פה ספק שאנחנו פה. כל הזמן, איך קוראים השיר הזה, שבט אחים ואחיות. חושב של איום קיומי מרגעים. לא, אבל אין מדינה שאתה אומר, ואותך אני לא עוזר, כן, בשיר הזה. כאן זה בית, כאן זה, כן, קראת את השיר הזה. עכשיו, הלוגיקה של אותך אני לא עוזר, זה לוגיקה שמופיעה בהרבה מקומות שאומרים, אם נהיה פה. יש תחושה בלתי פוסקת שהיהודי זה מישהו, בין אם הוא פה או בין אם הוא בעולם, מישהו כרגע מתכנן להרוג. עכשיו, אפשר להגיד, שמע, בן אדם תורף, מה, זה לא להיות יהודי, וזה לא ה-state of mind של היהודי, אני חושב שהוא תפס כאן משהו. אני חושב שהשואה, זה מה שהיא עשתה. בסוף, כל תחשיב יהודי ניצב האיום של אני מת בחופשה,
ומתישהו מישהו עתיד או יבוא או יעשה את מה שהוא אמור היה לעשות. זאת אומרת, לא זוכר מי כתב, אני מנצר שאמר, הבעיה אחרי אושוויץ זה אתה יודע שיש אפשרות שתהיה אושוויץ. זאת אומרת, זה כבר אפשרות מסדר אחר, זה לא כמו לפני אושוויץ, זאת אומרת, מה, כן, אין לכם, באמת, זה גרמני, אלא לא, אלה שבטו ומוצא, לא. ברגע שזה כבר קרה, זה כבר אפשרות ריאלית. עכשיו יש פה נקודה נוספת שחשוב להדגיש. והיא בעיניי נקודה יפה, שהוא חוזר עליה שוב ושוב. הוא שואל את עצמו, אם זה המצב, איך בכל זאת אני מגן על כבודי באיזשהו אופן? ואז הוא אומר שלדעתו, התגובה הנכונה אל מול המציאות הזאת, זאת התקוממות. זאת התנגדות. התקוממות, והוא כל כך גאה, יש איזה אסיר פולני שאומר לו משהו, נותן לו איזה מכה, לא זוכר מה הוא עושה לו, וקמי נותן לו אגרוף, קמי, אמרי נותן לו אגרוף בחזרה, ואותו פולני קורע אותו במכות. אבל הוא אומר, זה היה הרגע הכי טוב שלי. למה? כי הוא התקומם. ולכן אני חושב שבגלל זה קמי מסתכל על הציונות, ומסתכל על מדינת ישראל, ויש לו מאמר שהוא פרסם, אבל זאת השנה מדויקת, כמו שאת ציין, על זכותה של ישראל להגן על עצמה. בדיוק מהלוגיקה הזאת, מתוך העומק של הלוגיקה. בדיוק מתוך העומק של הלוגיקה הזאת, אבל הוא לא יכול להיות ישראלי. הוא יכול לחוש סולידריות עם ישראל, הוא יכול להיות, הוא אומר, אני חש סולידריות עם כל יהודי ויהודי בעולם, גם אם הוא נרדף בברית המועצות הקומוניסטית, וגם אם הוא מאוים בקיומו במדינת ישראל, אבל אני לא יכול, ועדיין אני לא יכול להיות ישראלי, חסר את כל הרקע, אני לא יכול בעצם, יש כאן אמירה שאני חושבת שהיא, מאוד מקוממת במובן הזה שהוא אומר, אולי גם בניגוד לדברים שאנחנו חושבים, אתה לא יכול להיות, אתה לא יכול להפוך להיות יהודי. אתה יכול להיוולד לתוך מסורת, אתה יכול להיוולד לתוך תרבות, אתה יכול להיוולד לתוך איזושהי תודעה שאתה מתחנך אליה, גדל לתוכה, אתה לא יכול להפוך להיות יהודי. במובן... סליחה, קטעתי אותך מובן. לא, זה בסדר. אני כמובן מסכים איתך, זאת אומרת, ואני לא מסכים עם אמירי פה. אני חושב שהוא טועה בזה שאין אופציות נוספות להיות יהודי. זה אני חושב לא, כאן הוא קצת, פשוט פה הוא תיאר את עצמו. כן? אני חושב שאנשים עושים תהליכים ויש ורסיות שונות להיות יהודי. אבל אני רוצה פחות מלבקר אותו, להגיד משהו על היסוד שלו, על המקום הזה של מה הוא רואה. הוא, דווקא הוא, אם הוא היה מכיר את ישראל יותר טוב, הוא היה בא לגור פה. אבל הוא כל כך היה בן בלי בית, כל כך מנוכר מעצמו, כל כך מנוכר מהעולם, שמבחינתו זה כבר היה עבוד. אבל בעומק הוא כן היה מוצא את מקומו פה, ואני, אתה יודע, את הלוואי ויכולתי לחזור במקומת הזמן, ולהביא אותו לפה ושילמדו אותו פה. כן, ולמה אני אומר? כי אני חושב שיש משהו בישראליות, שאין דבר כזה, זאת אומרת, יהיה לנו ויכוח מה זה להיות ישראלי. יהיה לנו ויכוח. הדבר אחד יהיה בטוח, שישראלי יגיד, אני חייב שיהיה ישראל. זאת אומרת, זה יהיה מין מקום שהוא יסכים עליו. הוא לא יסכים על הרבה דברים, אבל זה כן. ולכן אני חושב שפה הוא תפס משהו, אבל אני לגמרי מסכים איתך. יש המון נתיבים להיות יהודי, ויהודי זה כמובן לא רק הגדרה נגטיבית. אבל עומק של מה שהוא ראה פה, אנחנו צריכים להחזיק אותו, כי אנחנו צריכים להבין שזה העומק של הפוליטיקה והחברה בישראל. אתה יודע, באחת ההדרכות שהדרכתי בפולין, אחד מהניצולי השואה, נעמה פה יושבת לצידי, ואחד מניצולי השואה שהיה היה אשר עוד זיכרונו לברכה, לצערי הוא כבר לא חי בינינו, ואני זוכרת שאשר רוד ואני עמדנו על מגדל התצפית בבירקנאו, אתה יודע, מגדל השמירה שהיום הוא חלק מהמוזיאון, הוא אמר, רביתי סביבך, ראי את כל המחנה הזה, ותזכרי שאת לעולם לא תוכלי להיכנס לפה, אבל אני לעולם לא יכולה לצאת.
אני חושבת שבמשפט הזה יש איזושהי תמצית מאוד כואבת ומאוד אמיתית לגבי הפער. המאוד הפרימו לה, אני כותב את זה בספרו, הזה הוא אדם, שאם עולם המחנות היה מתקיים עוד כמה שנים, הייתה חייבת להיווצר שפה חדשה, שפת המחנות, השפה שבאה למילה רעב, או קור, או ייאוש, יש את המשמעות של אושוויץ 1944, אנחנו לא יכולים להשתמש בסלנג הזה של אני מת מרעב, כאילו זה דבר שכיח. אני חושבת שאמרי מנסה להתמודד עם העלגות של השפה, ולדבר איתנו מתוך מקום שבו הוא לא יכול לחזור לרוח, הוא לא יכול לחזור למולדת כי כבר אין לו מולדת, הוא ממוסמר לגמרי לעבר שלו, הוא לא יכול להשתחרר מתחושת הקורבנות ורגשי הטינה. העינויים והאלימות הרצחניים צרובים הרבה מעבר לבשרון, צרובים ברשת עצמותיו, ונדמה לי שגם בעקבות השיחה הזאת, אבל כשאתה קורא שוב ושוב את מעבר לאשמה ולכפרה, אתה מבין שבאמת הדרך מובילה בסופו של דבר לבית מלון בזלצבורג עם מנה קדושה של כדורי שינה, כי אולי אין מנוס אחר. אנחנו צריכים תכף לסיים את המפגש הזה, הזמן לי הוא בכל אופן ברח. אני רוצה שתגיד כמה, אם אתה יכול להגיד איזשהו משפט מסכם מבחינתך, על ז'אן אמרי, על השפה שבה הוא משתמש, על המקום הזה שבו הוא מנסה לגשר עבורנו את הבלתי ניתן לגישור. תראה, אני אמשיך את הסיפור היפה שסיפר מאושוויץ. אין לנו, לדעתי, בצדק, שום דרך להבין את החוויה הזאת, ובאמת לתפוס אותה, את האחור הזה, אני חושב שאין לנו. אבל יש לנו כן אחריות לנסות, לא רק להבין את זה, כן לנסות להבין את זה, אלא להשתנות בעקבות זה. וזאת הנקודה שמובילה אותי בעיסוק בעולם השואה, אני, החלום שלי, זה שלא יהיה תלמיד י' א' י' ב' בישראל, שלא יקרא את אמרי וידון באמרי. לא בגלל אמרי כרגע עדיף ממישהו אחר, אלא בגלל שאמרי רוצה לומר לנו, מה שאומרים אחרים גם, הוא לא יוצא דופן בזה. אל תקרא אותי רק כעדות. אני לא רק סיפור. אם אתה קורא אותי רק כסיפור, זה יישאר כסיפור. אתה עשוי להתרגש, אתה עשוי לבכות, אתה עשויה לדמוע ולהתגעגע, אבל זה לא מספיק לי. אני רוצה שתצעד פנימה לתוך ההגות שיצרה את זה, לתוך התשתית המושגית, לתוך התשתית הרעיונית, ואת התיקון תעשה בדיעבד. איך? באמצעות שינוי המערכת מושגית, באמצעות שינוי תפיסות העולם, באמצעות זה שתראה בי מקפצה, תראה בסיפור שלי דבר, שיהיה חקוק בך כסוג של שינוי. וזה מה שאני כל הזמן אומר לסטודנטים שלי, אני לא רוצה רק שתקראו עדות, זה חשוב. אני רוצה שתפסעו, תיכנסו לתוכה ותצאו עם תיקון, כי התיקון שלנו היום זה הפיצוי שלהם על אתמול. שמעון, אנחנו יכולים להמשיך לדבר איתך עוד הרבה. אתה יודע, אפשר קורס סמיסטריאלי, אתה גם מעביר, גם בזום, הקהל מוזמן בהחלט להצטרף, לשמוע על עקוב אחריך ולהצטרף לקורסים שלך. אנחנו מבחינתנו את הידיד הבית, אנחנו לא מסתירים את זה. כך, אתה מרגיש בבית. יכולנו להתייחס אליהם, אבל הזמן לצערי הרב נגמר. תודה רבה על שיחה בעיניי מרתקת. תודה רבה. תודה לך על השאלות והערות הנפלאות. תודה רבה לשניכם על מראיינת מצוינת ומרואיין נפלא, ואנחנו נשמח לראות את כולכם אחרי החגים בסדרה נוספת שאנחנו מתכוונים להציע לקהל הרחב, ובינתיים אתם מוזמנים לקרוא את מעבר להשמה ולכברה, למי שלא ראה, זה הספר, בדיוק, והוא דרך אגב עכשיו במבצע בסטימצקי. אז כן. אז ערב טוב לכולכם. תודה רבה, שמעון. ביי ביי.